שלום לכם, ערוץ 20 כאן במדרחוב בירושלים. היינו בתל אביב, היינו בירושלים, רוצים לשאול שאלה אחת פשוטה את העם. מי הוא איש השנה שלכם? השנה נגמרת. עברה שנה. תפשין, פי. מי איש השנה? אז היינו כבר ושאלנו בתל אביב, היינו שואלים גם בירושלים, לא דרך מתווכים, לא דרך סוקרים, ככה מלב ולב, שומעים את פעימות הלב של משאל העם, אנחנו רוצים לשמוע אתכם. ונעשה בסוף שקלול סופי ונגיד לכם מי הוא איש השנה לפי ערוץ 20, לפי המשאל עם של ערוץ 20, כאן תשפ"א, אנחנו כבר עם אביתר אהרונוב. אביתר, הבן שלי זה אביתר. מה שלומך צדיק? ברוך השם, מצוין. מה אתה עושה בירושלים? אני לומד פה בבית ספר. מה אתה לומד? אני לומד בגרויות, כאילו בצורה אקסטרנית. וכמה אתה? 16. אתה צעיר. כן, צעיר. אבל גם אתה, אתה צעיר אבל אתה תגדל. כן. לכן ראיתי, אתה למרות שאני נראה כבר חסון, אתה נראה לי כבר בצבא. כן. תגיד לי, יש לך איש השנה בשבילך, כל האנשים? כן. אני חושב שביבי נתניהו, הוא שולט בעם, הוא שולט כאילו במדינה בגבורה, מביא לנו הסכמי שלום. הוא בין האנשים החכמים בעולם, לפי דעתי, זה גם הסקרים שמראים. מביא לנו הרבה מאוד דברים. אז למרות כל מה שאומרים עליו, והתיקים, והתיקי השוחד שטוענים שעוד אולי יהיו בסוף, מה שנקרא, יעלמו, אבל בכרגע הם נבדקים, ואנחנו אומרים עדיין עם כל הדברים, עם כל הבלגן, עם כל הצרות, שביבי, לדעתך, עם הכל, הוא מספר אחת. כן, אני חושב שהוא מספר אחת, כי הוא שולט במדינה, כאילו הוא מנהל אותה מעל עשור שנים. ובצורה מאוד טובה, אני מסתכל בסך הכל על תוצאה סופית שהכלכלה פה מאוד עלתה בעשר שנים האחרונות. ועכשיו היא יורדת בגלל הקורונה. כן, היא יורדת, אבל בכל זאת זה משבר עולמי, זה לא רק כאן יורד, זה בכל העולם, כאילו יש משברים. ולפי דעתי הוא שולט מצוין. בכל קטע עם הסגר, פתחו, סגרו סגר, אומרים שזה היה פה טעויות גדלות עם עניין הסגר, וטוענים שביבי הוא אשם בכך. הם יכולים לטעון מה שהם רוצים, לפי דעתי אני חושב שזה לא החלטה של מישהו אחד בלבד, זה כל, זה שר הכלכלה, זה כולם ביחד מתאגדים, בסוף מגיעים להחלטה, ואני חושב שגם זה נכון, יש חגים, אנשים מתאספים, יש הדבקה הרבה יותר גבוהה. אין מה לעשות. אין מה לעשות. אבל מבחינת השלום שהוא מביא וכל מה שקורה מסביב. מצוין, ברוך השם. הוא האיש בעיניך מכל האנשים כן. של השנה, איש השנה, ביבי נתניהו, אתה איתו. כן, נאמבר וואן, הכי טוב. כן? כן, ודאי. יפה. טוב, שמע, אמרת את זה יפה, הסברת, אנחנו מבסוטים. אנחנו כמובן לא יודע, אני בסוף אגיד את התוצאות, כי יש לנו עוד, בדקנו גם בתל אביב, וירושלים יש לנו שקלול סופי שאנחנו עושים עם כולם בסוף. כן. נראה מה יגידו, אמרו גם שמות אחרים, לא רק ביבי, אבל אנחנו בסוף נבדוק ונראה, אני מודה לך, אביתר. אמיר, בוא איתנו, אמיר. תמיר. תמיר, בוא, תמיר. תמיר, תמיר, תמיר. תמיר, מה שלומך, יקירי? וואלה, סבבה. מה שלומך, איך אתה עושה בירושלים? לומד פה. כולם לומדים פה, תראה מה קורה פה. תגיד לי, אתה נשוי? לא, לא. לא, לאט לאט, אתה יודע. בבית ספר, אני בן 16. אתה צעיר עוד, גם אתה כמו החבר שלך. כן. תגיד לי, יש לך איש השנה שאתה יכול להגיד לי עליו? משהו מכל האנשים שלמדנו וראינו, עברה שנה, תשפ"א, רוצים לעשות סיכום כללי. מי הוא איש השנה של עם ישראל? איש השנה? אני אתן לך אופציות, יש לך נפתלי בנט, יש לך גנץ, יש לך יאיר לפיד, אתה יכול להגיד הפרופסור גמזו שהוא הפרויקטור, אולי יועד נשיא המדינה, אולי מישהו מהספורט, מהבידוד, מי שאתה רוצה, איש השנה, צדיק. וואלה, אין איש השנה בכללי. אף אחד לא איש השנה, בכל זאת, עברנו שנה שלמה. ערן זהבי. ערן זהבי, מה, כדורגלן? כן. שמע, את זה לא אמרו לנו, זה חדש. תסביר אבל למה. וואלה, הוא הכדורגלן היחיד ש... כאילו... הכדורגלן היחיד בישראל, כל השאר סתם חרה. והוא אמיתי, הוא שחק, אתה שחקן טוב. כן, הוא טוב, הוא... כן? כן, אתמול עצרו אותו, מה אתמול? למה עצרו אותו? מה קרה? הוא לא הפקיע גול, למה עצרו אותו? מסכן, עשה מסיבה, הרעיש קצת. באו אליו ארבע שוטרים. עצרו אותו? מסיבה ככה. אז עכשיו, אז אולי בגלל זה הוא לא איש השנה אם עצרו אותו. באו אליו ארבע שוטרים, כן. ארבעה שוטרים עצרו אותו ואתה אומר שהוא לא איש השנה? לא, אבל אתה עדיין, זה לא מפריע לך להגיד שהוא מספר אחד. בכללי הוא כרגע, רק עליו אני יכול להגיד, למה כולם בבעיות ב... אבל הנה, גרו בעיות, גרו בעיות, אמרת שקצרו אותו. עכשיו הוא גם בבעיות, אז הוא איש השנה. לחלוטין? כן. שחקן טוב, אתה אומר. כן. למה הוא מפקיע גולים, בגלל זה אתה בוחר אותו ככה? הוא נותן כבוד למדינה. בתאילנד, ואיפה? בסין, איפה? בסין, כן. תשמע, כל הכבוד. תשמע, מה אתה אומר? אם הוא נותן כבוד למדינה, אני בעדך. והם הפוליטיקאים לך איזה מישהו שאתה רוצה ככה לשלוף לי מהר? לא. אף אחד לא מגיע לראש הישר. אף אחד לא. טוב, ישראל, בוא, ישראל, תודה רבה. תמיר, היית נהדר. ערן זהבי, זה עוד לא היה לנו כזה דבר. יופי, ישראל, ישראל, ישראל. בטח, בשם, איפה, בכמה אתה?
16. מה זה השאלה? כולם פה 16? כל הכל ירושלים 16? כן, מה? אז אני יכול להיות סבא שלכם. תגיד לי רגע, מי איש השנה שלך, ישראל? מפורסמים, כל המפורסמים, לא משנה איזה? מישהו אני אכיר. אם תגיד לי יוסי מזרחי או מנחם מור, אז אני לא יודע. תן לי מישהו אני מכיר. מישהו שכולם מכירים. שכולם מכירים? איש השנה, שאתה חושב שהוא מבחינתך? רביד פלונטיק. מי? רביד פלונטיק. אני מודה ש... ראפר. ראפר? כן. אני לא מכיר, אבל כנראה שזה הבורות שלי. ספר לי מי, למה הוא ראש השנה שלך? בגלל שיש לו הרבה שירים שאני ממש אוהב. תן לי שיר אחד שלו. שווארמה. איך זה הולך שווארמה? מה זה אוכל? שווארמה אוכלים, אז זה שיר? נכון, זה גם שיר. מה זה שיר? של רביד פלונטיק. את השיר? בואי ונשב, נשתה ביחד. לא, רגע, זה שיר אחר, סליחה. זה שיר אחר אמרת. זה שיר אחר, סליחה. תן לשווארמה, לשווארמה. שווארמה, איך זה הולך? רגע. בואי. לא, רגע. אני אשיר את השיר ההוא. תשיר את השיר ההוא. קוראים לשיר הזה ננה. ננה. ננה שיר טוב. כן. שיר גם מלא אוהב, זה ביאלי כתב, נו מה? נו, בבקשה. בואי ונשב, נשתה ביחד עם ננה, ניבה. הננה זה של הננה. כן. מבריק, הברקה, באמת. יש לך איזה פוליטיקאי שאתה יכול להגיד שהוא איש השנה מבחינתך? פוליטיקאי. אתה יודע, יש פוליטיקאים, יש לפיד, יש בני גנץ, בני אשכנזי, ביבי לנתניהו, נפתלי בנט, יעל שקד, אני יכול להגיד לך הרבה כאלה. כן, אני... מתוכם, יש לך איזה מישהו כזה, או שאתה לא רואה חדשות? יש לי, אבל גם יש לי די הרבה ביקורת עליו. כאילו, אני אוהב אותו, אבל יש לי ביקורת עליו. אף אחד לא מושלם, תן לי את הכי נורמלי. אני לא יודע אם הוא הכי נורמלי... הכי מבחינתך שהוא צריך לתת לו עוד ציון. עוד ציון? ביבי, כן. למה ביבי? תסביר. אני אסביר את זה ככה, רוב המדינה לא כזה, גם עכשיו לא כזה מעריצה אותו והכל, בגלל כל מה שקורה עכשיו עם הקורונה וכל מה, כן. בכללי, גם עם כל השחיתויות כן. שעכשיו יש עליו כאלה. אך עדיין הוא איש השנה שלך. כן. מדוע? אני חושב שהוא עשה פה במדינה, הרבה דברים טובים. למשל, איחוד האמירויות שהוא עשה עכשיו לא מזמן. כן, שלום. כן. בחריין. קיצור, עם כל הבלגן, ועם כל הרי, אתה אומר, ביבי נתניהו הוא איש נשכה למרות הכל. כן. אתה גאה בו. כן, גאה בו. אח שלי, תודה רבה לך. תודה. כל הכבוד. אמרת את זה יפה. ויש לנו כאן עוד חבר יקר צדיק מתוק שעבר כרגע. אני אבקח לכם את הכיסא. הכיסא, שלום לך, יהיה הכירי. תוריד את המסכה, לא שומע אותך. אבל אתה עשית בדיקות. מה שלומך? וואלה, ברוך השם, הכל טוב. איך קוראים לך? עזרא. עזרא, עזרא, בן כמה אתה? יכול לשאול אותך? 52. אתה בגיל שלי בול, כמעט בול. אתה גר בירושלים? כן. מה אתה עושה בירושלים? מה אתה עובד? בצ'נץ'. בצ'נץ', אתה מוכר דולרים? כן. גם יורוים? כן. כמה דולר היום? כמה זה הדולר הציג? 3.46 מוכרים. אתה מוכר 3.46? הציג 3.44. לפני אתה קונה, כמה אתה קונה אותו? 3.42, 3. לא הרבה, אתה לא מרוויח הרבה. ומה היורו? כמה יורו? 4.08.5. ומוכר? לא, הציג. מוכר ב-4.10, 4.09, 4.08. לא, אתה לא כל כך הרבה. אתה בסדר, אתה הולך על המקום. תשמע... אנחנו בתחום שנים, אתה רואה זה? זה, כן, בטח. המשביר, בדיוק איפה התמונה הזאת של הבן אדם, שם היה לנו את הקיוסק הראשון בירושלים. למה אני שואל אותך על כל זה? זה אח שלי, אתה רואה? אהלן, תבוא, בוא, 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 בוא. למה שאתה על הדולרים? לראות שאתה איש ישר, אתה ישר, אתה מוכר את זה ביושר. אז תגיד לי ביושרך, ביושרך, מי הוא איש השנה שלך, תפשין פי? כאילו מי הכי הרבה אהבתי? אתה בוחר היום, למי אתה נותן עוד ציון מכל האנשים? ביבי נתניהו. עכשיו תסביר לי למה, אתה צריך לנמק את זה. כי הוא לפי דעתי הכי טוב, סתם יורדים עליו, אף אחד לא ידע מה זאת המחלה, בא עלינו בבום, והוא מנסה לסדר את העניינים, וכל הזמן הוא תחת התקפות, אין עליו, אין על ביבי נתניהו, לא יקום ולא יהיה. למרות התיקים בזה עם המשפט, הכל שטויות, בחייך, תגיד לי, אתה חבר שלי, אם עכשיו אני אשב, יזמין אותך כוסית, ואני משלם. זה נקרא שוחד, תעזב אותך משתיות. כאילו הכל בזה, אתה אומר זה לא קשור, וכל הבלגן מסביב, סתם יורדים עליו, סתם תוקפים אותו. הוא הכי טוב, עושה שלום, עושה עניינים. כן, כן. והקורונה והסגר והכן סגר והלא סגר, גל שני, גל שלישי, עוד פעם סגר, טוענים שהוא טעה. מה הוא השם? מה, אתה ידעת מה זה המחלה הזאת? אתה אלוף? אני עדיין לא יודע. אז זה הכל, אז מה הוא טעה? מה הוא טעה? זאת אומרת, הוא לא טעה, אתה אומר, הוא איש השנה, מגיע לו מספר אחד, אתה איתה איתו. כן, ושימשיך להיות ראש ממשלה, ושישמור על עד. הוא תמיד חיבט את הדתיים, תמיד הוא חיבט תורה,
הוא רק לפני שלושה ימים הוא אמר שאין דבר כזה כמו התפילות של עם ישראל, הוא מעריך את זה, איש טוב, איש טוב. אחי, אני איתך, ביבי נתניהו, אמרת, נרשם. תודה רבה לך, כל הכבוד, אני בא לקנות דולרים עוד מעט. דוד, מלך ישראל. מה שלום עדן? מה שלומך? מה שלום עדן? ברוך השם, תגיד את המיקרופון קרוב. שב, שב, צדיק. מה שלום עדן? ברוך השם, היא בריאה. לא, אתה יכול להוריד את המסכה. אני יכול להוריד? אני מאמין לך, אתה צדיק, נראה לי בריא. מה קורה? איזה מותק, אני רואה אותך כל הזמן בערוץ 20. כן? ואני ממש מאושר. תודה רבה, תודה רבה. רואה אותך שחזרת בתשובה. ככה אומרים, אני לא יודע, לא יודע אם זה נכון. קיץ על החוף, קיץ על החוף, קיץ על החוף, על הקיץ. קיץ. קיץ, איזה קיץ. מה זוכר, מה זה גדול אתה. איך קוראים לך? דוד. מה המשפחה? יחיה. יחיה, שתחיה לעד, אמן. תודה, תהיה ברור. תגיד לי רגע, מה אתה עושה בירושלים? עכשיו אני מחפש עבודה, כל מיני עבודה. כולנו. שליח על אופנוע או משהו. בסדר, תגיד לי, ומה אתה גר פה בירושלים? אני גר בירושלים, קיבלתי דירה של עמידר. יופי. אני נכה 100%. מה יש לך? פוסט טראומה. אה, ממה, מהמלחמה? לא, מאירוע תקיפה שעברתי. מי תקיף אותך? אח של גרושתי, תקף אותי. למה? מה עשית לו? רוצה שאני אצא מהבית בגלל הגירושים. אה, אוקיי, אוקיי. תגיד לי, יש לך איש השנה, השנה נגמרה. תשפ"א, אין יותר שנה, נגמרה השנה. אתה צריך להכתיר איש השנה עבורך, דוד, שאתה רוצה, לא אני רוצה, אתה אומר. מי תגיד? איש השנה? שלך. שלי? כן. מבין כל ה... הכל, אתה יודע, בני גנץ, יאיר לפיד. בני גנץ. בני גנץ. תגיד למה. אני חולה עליו. למה? קודם כל הוא איש נכון, הוא איש אינטליגנט, עושה רושם שהוא יצליח בחיים בעקבות כל ה... כן, ממש מצליח בינתיים. כל מה שהוא מפרסם, כן. ואני חושב שהוא לא מושחת, הוא לא... הוא אדם ישר, הוא אדם הגון, שמבין מה שהוא רוצה מהעם. אני מאמין שהוא ילמד את כל פני הדברים ש... קיצור, זה האיש שלך, בני גנץ. בני גנץ הוא... אתה מת עליו. אני מת עליו. אמרת שאתה מת עליי ועל אשתי, פתאום הבחרת עליי בני גנץ, אתה... כן, אני זוכר אותך, אני זוכר אותך בילדות שלי. קיץ על החוף, אז פעם הייתי. כן. אז בני גנץ, נכון? את עדן, אני זוכר את עדן. עדן זה תשתי. וגם אותך. בטח, בטח. אני אוהב אותך מאוד, תודה לך. ובני גנץ נרשם, תרשמו בני גנץ של דוד. רק בני גנץ! צודק. חיה, בואי, עכשיו תור חיה. תודה, תודה, יקירי, תודה. אני עודד, עודד. הבעל של עדן, בבקשה. שלום לך, מה שלומך? איזה מסכה מיוחדת. מצוין, מה שלומך? בסדר. מה את עושה בירושלים פה עכשיו? בקונה, שופינג? אני גרה פה. גרה פה? סידורים, אחר כך מתחיל עוד כמה ימים. ומה, את עובדת? יש לך איזה עבודה? כן, אני עושה, אני עובדת. אני כל הזמן עובדת מהבית. מה את עושה? מה המשלוח יד? אני יועצת נדל"ן. השקעות בארץ. בירושלים? בארץ. אז את יודעת איפה כדאי לקנות עכשיו אחי בבית שמש? איפה המקום הנמוך שיהיה גבוה? אתה יודע, זה כמו לשאול איזה סמלה לקנות. מאוד תלוי. תלוי כמה כסף וכמה זמן, ויש הזדמנויות מצוינות. איפה? בירושלים? וגם הערבים יודעים את זה גם כן. בירושלים או בית שמש? בית שמש אני לא מתמצא. אבל ירושלים יש. בכל מקום. בכל מקום. בארץ, כן. כדאי, זה הזמן. זה הזמן. אני חושבת כל הזמן זה הזמן. לא, עכשיו שבמיוחד שנמוך. אני לא חושבת שזה נמוך. אני חושבת ש... כמו כל פעם צריך למצוא את ההזדמנויות. תדיל, תדיל נכון. יפה. תקשיבי, אנחנו עושים פה עניין של ראש השנה, ראש השנה מגיע, ואנחנו רוצים לסכם את השנה שעברה, תשפ"א, ולהכתיר את איש השנה עבורך, מי לדעתך, לא לדעתי, איש השנה בשבילך. מכל האנשים יש פה הרבה כוכבים השנה. תשמע, אני מחכה הרבה זמן למשיח. אז הוא יהיה האיש... שהוא יגיע, שהוא יגיע, אני הראשון שיכתיר אותו. מצפים כל יום. אבל עד שהוא יגיע, מראש, עד שהוא יגיע. תשמע, אני לא יודעת אם יש איש או אישה, הכי קרוב, כמעט, ליד. אני אתן לך אופציות, יאיר לפיד, בני גנץ, בני... אם הייתי צריכה לבחור... נפתלי בנט, ביבי נתניהו, הנשיא. אז רגע, רק מישהו פוליטיקאי? לא, יכול גם מישהו מהספורט, מהבידור. אני חושבת הייתי בוחרת זוג של שרנסקי, כי אביטל עובד מאחורי המסך. אה, שרנסקי? נתן שרנסקי. אני חושבת, הוא היה בממשלה, מבין את זה מצוין. אבל מזמן כבר. לא משנה, הוא היה בראש ה... העולים. לא, ה-Jewish Agency, שצריך לזכור... סוכנות היהודית. כן,
הוא הצליח מאוד להבין את העולם היהודי. אז מבחינתך הוא איש שנה, נתן שרנסקי השנה, הוא ואשתו הם אנשי השנה. כן, אני חושב. יצאת לכיוון אחר לגמרי, אמרת, עזבו אותי בכל הפוליטיקה, נביא לכם מישהו אחר. אני חושבת זה כבר מעל הפוליטיקה. היה לנו 3 בחירות ו... די, נמאס. אנשים מבינים שזה לא הדרך. כי אם זה גנץ... אז שרנסקי זה הדרך! תשמע, יש לנו בממשלה אחדות, נכון? אז זה הכי טוב שאפשר, נכון? ורואים שהם לא מצליחים כל כך. וגם שהוא וושינגטון עכשיו וחותם על משהו שהעם לא יודע בכלל מה כתוב שם, זה מאוד מאוד לא למקום. למדינה יהודית זה... אתה לא מבסוט מההסכם שלום שקורה. אני לא יודעת, אתה יודע מה כתוב שם, אני עוד מחכה. אני יודע אחר כך. אם זה כלול למדינה פלסטינאי, אני חושבת שנכשלנו לחבל על הזמן. לא, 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 יהיה ולא יהיה. אני מודה לך מאוד, תודה רבה לך. אני מודה לך מאוד. נתן שרנסקי, חבר'ה, יושב חדש. שיהיה שנה טובה ומבורך. לכל עם ישראל, בכל העולם. Thank you very much. ושיהיה גאולה שלמה עם השם. Happy New Year. Thank you very much. תודה רבה לכם. שמעתם, יש פה שרנסקי, יש פה רן זהבי, אבל הפוליטיקה עדיין אומרת על אדם אחד בלבד. אנחנו נוסף על שיקלול בסוף עם כל השמות. נגיע לשם אחד שאותו נכריז בסוף. מי הוא משאל העם? מי הוא איש השנה שמשאל העם בערוץ 20? אבל יש לנו עוד שאלות ועוד אנשים לשאול. אנחנו לא סיימנו עוד. חזרו לנו אחרי הפרסמות. אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו ערוץ 20 ירושלים מדרחוב, אנחנו היום בירושלים, לא בתל אביב. וגם היום ממשיכים מה שהתחלנו כבר השבוע, לחפש ולשאול את כל עם ישראל, מי הוא איש השנה עבורו? שאלנו את החבר'ה בתל אביב ושוק הכרמל, היום אנחנו במדרחוב כאן בירושלים, אנחנו שואלים גם את האנשים בערוץ ובדיגיטל ובכל מקום, שואלים שכולם יגידו לנו, מי הוא לדעתכם איש השנה של תש"פ? אנחנו נעשה שקלול של כל התוצאות ובסוף. ממש דקה לפני שתתחיל השנה החדשה, נספר לכם את התוצאה הסופית המשוקללת, מי הוא איש השנה כאן של משאל עם. אנחנו לא רוצים את זה דרך סוקרים, אנחנו רוצים את זה לבד, ממש דופקים את, שומעים את דופק הלב, שומעים את זה באוזניים שלנו ממש, עדים אנחנו לעצמנו. שלום לך, סוזן. שלום, מה נשמע? מה שלומך? בסדר, מה את עושה בירושלים? אני עובדת כאן. במה את עובדת? אני עובדת בשביל עמותה הסברה, שאנחנו לוחצים על התקשורת להיות יותר פרו ישראל. אה, באמת? הנה, אז קיבלת עכשיו תקשורת פרו-ישראל, כמו שחלמת. יופי, ברוך השם, תמשיכו ככה. ברוך השם. אז אנחנו רוצים לשאול אותך בתור אחת שכזו, שתגידי לנו מי הוא איש השנה לדעתך לתש"פ. תראה, אין לי שם, אבל אני אגיד ככה. חייבים שם. לא, אני רוצה להגיד שכל האנשים שעובדים מסביב את השעון היום בשביל חולי קורונה, זה אנשים שאנחנו צריכים... אז אני אעזור לך, בוא נקרא את הפרויקטור, רוני גמזו. לא. למה לא? לא, כי זה פוליטיקה. אני יותר מדברת על הרופאים, על הפרופסורים. חזי לוי, מנכ״ל... הנה, חזי לוי הוא האיש השנה בשבילי. אוקיי, הנה, מה, מכובד. מנכ״ל משרד הבריאות חזי לוי, בידייך הוא איש השנה. אבל לפניו היה גם משה בר סימן טוב. אולי גם לא מגיע. נכון, אבל תשמע... אולי ליצמן, ליצמן, ליצמן. לא, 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 ליצמן עזוב. אני מאוד שמחה שהוא עשה את ה... ויולי אדלשטיין, שר הבריאות? יולי אדלשטיין בן אדם טוב, אני דווקא מכירה אותו, אני כבר מכירה אותו שנים רבות. אולי איש השנה הוא? הוא באמת, יש לו את הטוב של העם. אז יאללה, או יולי אדלשטיין או חזי לוי. בוא נעשה, לא, בוא נעשה יולי אדלשטיין, באמת הוא בחור טוב. יולי אדלשטיין, זה עוד לא היה לנו יולי אדלשטיין, שר הבריאות, הוא איש השנה, כאן במדרחוב ירושלים. תסבירי מדוע. מדוע? בגלל שהוא בן אדם שבאמת הוא שם לב לכל הפרטים, הוא לא, הוא בן אדם שתמיד מגיע לכנסת, הוא לא אחד שעושה כל החופשים וכל ה... הוא לא איש רציני. הוא לא מזבזבז את התקציבים של אנשים, הוא עובד בשביל העם, והוא מאמין בעם, ויש לו את הסיפור הפרטי שלו, ובאמת כל הכבוד לו. את אוהבת אותו. לא, כאילו, את העבודה שלו. אני חושבת הוא סבבה. סבבה. יולי אדלשטיין. את הסוכר, הבריאות, זה מה שחשוב לך, נכון? הבריאות כרגע, אני חושבת, זה חשוב לכולם. כן. ומה, הוא, אבל יולי אדלשטיין אמר לסגור הכל, וקצת האלה מהאנשי הכלכלה ושר האוצר קצת כעסו עליו, שלא נותן חורים, קצת פתח עברור לתעשייה של המסחר, בכל זאת, קצת להתנהג יותר חופשי בתקופה של הסגר. ואני מאוד מקווה שאנשים לרגע יפסיקו ולראה מה שהם עושים
רק אם היה לנו כולנו מסכות, נשאר רחוק אחד מהשני, בלי כל הריקודים בחתונות, לא יהיה צורך לכל זה, ואנחנו יכולים... להקפיד, לשמור, להשתדל. זה הכל שזה צריך היום. את נשואה ילדים, משפחה? יש לי 4 ילדים, 3 קלות ו4 נכדות. וואי, וואי. וכל כך צעירה. וכולם מבסוטים, בריאים ושלמים ושמחים, למרות כל הסגר והצמצום שקורה כאן בתקופה האחרונה. משתדלים, תראי, זה לא קל. אנחנו פסח היינו לבד, ואנחנו נראה שכל החגים עכשיו נהיה לבד. אז מה לעשות? הקדוש ברוך הוא איתנו, אנחנו לא לבד בשום מקום. איזה לבד? אנחנו לבד. הוא משגיח עלינו כל שנייה ושנייה. אתה צודק. נכון, שאני צריך לזכור את זה. יפה. אנחנו מודים לך מעומק הלב. תודה רבה. יולי אדלשטיין, חבר'ה, תרשום את המספר הזה, שם חדש. זה היה לנו ביבי, היה לנו, לא, יולי אדלשטיין עוד לא היה לנו, שר הבריאות יולי אדלשטיין, מסוזנה, כל הכבוד. כל הכבוד, אנחנו מקבלים את זה באהבה גדולה ובשמחה גדולה. אמן. תודה רבה. בואי, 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 בואי. הגיע התורך. בואי, בואי, אנחנו מדברים על הכל. הנה היא מגיעה, היא רצתה, היא מתביישת, אנחנו רוצים. ציירת, איזה יופי, איזה יופי. היום אני, יש לי הכבוד לדבר עם ציירת. לא, זה עוד לא היה לנו כזה דבר. זה אומנות, זה לא צחוק. שלום לך. אבל מה שם הציירת? שירי ציפור הבא. שירי, מה שלומך שירי? מצוין, מה שלומך? בסדר, אז מה, בסדר, את מציירת בירושלים במדרחוב? לא על המדרחוב, מציירת בבית, בסטודיו. ואת מוכרת את הציורים, בזה את מתפרנסת? אני מוכרת ציורים, אני בנוסף לזה אני עובדת בתיכון. במה? מורה? סייעת לכיתה תקשורת. שירי, אז גם ציירת וגם ציירת, את מולטימדיה. שירי, את מולטימדיה. בת כמה? את אפשר לשאול אותך? כן, 23. את לא נשואה? לא. בעזרת השם בקרוב, בשנה הזאת, הנה השנה שמגיעה. אמן, תודה. תקשיבי שדבר פשוט, זה לא צריך להיות, אני לא אומר פוליטיקה, ספורט, אומנות, גם יכול להיות. אומנות, ציירים, גם יכול להיות. איש השנה עבורך של תש"פ. כל מה שאת רוצה. לא יכול להיות דווקא מתוך המנהיגים שלנו. הרוב בוחרים מנהיגים, זה הולכים לפוליטיקה. אבל את יכולה ללכת למקום אחר. איש השנה. אפשר ללכת על גנץ, בנט, יר לפיד, אשכנזי. אני אפס בפוליטיקה. אוקיי, אז לכי לאומנות. את חזקה באומנות? איזה, אולי זה איזה אומן שהשפיע עליך השנה. טוב, אני חייבת המון לאומנית הגדולה, שאני לומדת אצלה כבר 5-6 שנים. כן. האומנית אור הניסים. שהיא ציירת? שהיא מבחינתי אומנית בסדר גודל. עולמי. עולמי, בינלאומי, ציורים שלה מופיעים בגלריות בחוץ לארץ, בארץ. ומבחינתך, יש את השנה שלך? בתחום של האומנות לגמרי. ויש לו תחום אחר שאת יכולה, כי זה, אני מסכים איתך, אבל אני לא מכיר אותה. כן. אני לא יכול להתחבר למה שאני לא מכיר. עכשיו, זה הבורות שלי, בטח כולם פה מכירים בכל ערוץ 20 את השם שאת הזכרת, אבל אני אישית רוצה איזה שם שאני אוכל לחבק. איש השנה. למרות שבקורונה אסור לחבק. כן. איש השנה. מבחינתי, אני חרדית, אז רב חיים קניאבסקי. או, אותו אני מכיר מצוין. כן. תסבירי, נמקין, למה רב חיים קניאבסקי? כי זה הבן אדם שלא משנה אם אני מבינה או לא מבינה, זה הבן אדם היחיד שאני פשוט הולכת לפיו, משתדלת ללכת לפיו, ואני חושבת שזה... הוא גדול הדור. גדול הדור, התקווה היחידה שיש לנו... למרות שטענו שהוא לא, הוא קצת לא... ככה אומרים, אני לא הסכמתי עם זה, שאמרו שהוא לא, הוא אומר לה שלי מתפלל למרות הקורונה, ולא מספיק דאג לה, ואמר לא לצאת מהישיבות, ולהמשיך להתפלל, ולהמשיך ללמוד תורה, והרבה אנשים כעסו עליו, שאמרו, שמה, הוא יכול לסכן את התלמידים שלו? אני לא שמעתי שהוא אמר לצאת כשהיה אסור, לא שמעתי את זה. בהתחלה כן, אחרי זה הוא הסכים ולא, ועכשיו הבנתי שהוא אמר, מישהו כבר בישיבה, שישאר בישיבה. שימשיך ללמוד שלא יצא, ואז כולם כבר יהיו, כמו שנקרא, בחדר אחד, ולא יצאו מהכלים. כן. אבל את אומרת, זה האיש, לשמוע לו, יש לו... זה איש, אני אומרת, הוא איש השנה, הוא לא רק איש השנה, הוא איש הדור. הוא רואה קדימה, הוא רואה קדימה. יש לו עיניים שצופות למרחוק. חיים קניאבסקי, והרב קבל הזה, הרב קבל חיים, ואת מתייעץ איתו? את פעם היית אצלו? את פעם שאלת אותו שאלה? לא, אבא שלי היה אצלו. קיבל עצה טובה? כן, הוא גזר את השיער לאח שלי הקטן בחלקה. וואו, זכיתם. כן. אני מתחבר לזה לגמרי. רבותיי, חיים, הרב הצדיק, הגאון. גדול הדור. שליט הגדול הדור, חיים קניאבסקי, הוא איש השנה שלך, שירי. יפה.
של כל עם ישראל. לא, אז ודאי, אבל הם בחרו, אבל את בחרת אותו ממש, literally, לא רק בקטע של זה. יפה. בוא אלינו. מה, שלום ערוץ 20. בואי. תודה רבה שירי, כל הכבוד. תודה רבה. בוא, בבקשה. ויש לנו הכבוד לדבר עם... אביעד. אביעד, אביעד, מה שלומך? בסדר, מה שלומך? מה אתה עושה בירושלים? מה אני עושה? אני גר פה. יפה, מה אתה עובד? לא כך עובד, האמת. אין עבודה. הנה, בתחום. איפה עבדת לפני? הייתי מורה דרך. וואי. היה פה מלא תיירים ו... עוד יחזור. בעזרת השם. לא, למה לא עושות בצורה ארצית מורה דרך? לא... אני כאילו... עבדתי בעיקר עם תיירים, תיירות נכנסת. זה היה התחום שלי, מה שנקרא. עכשיו אתה מחפש עבודה. אני... חלט. תשמע. חלט. חלט. בינתיים זה בסדר. טוב. דואגים לנו. אבל צריך למצוא, איך אומרים, אני גם מוזיקאי. מה, מנגן? אני מנגן באוד. וואו, אתה מולטימדיה. אני גם, כן, פייטן. תשאיר לי משהו, תן לי משהו מהסליחות, יאללה, קדימה. מהסליחות. קדימה, בן אדם. בן אדם עליך נרדם, קום קרע בתחנונים, בראש שיחה שפוך סליחה. מאדון אדונים רחץ ותהר ואל תאחר בטרם ימים פונים עוד כל הכבוד, כל הכבוד. עכשיו תגיד לי מתוך הסליחות שלך, מתוך הפיוט היפה שלך, מי הוא איש השנה שלך, יקירי? וואו, קשה לחשוב. האמת, אני לא יודע להצביע על מישהו אחד. אני חושב שכולם פה הם אנשי השנה. לא עכשיו, אנחנו לא בגן. אחד. העולם שלנו מלא באנשים. תן לי אחד. וכל אחד... כולם מגיע. כל מגיע אחד למיליארד. שהגיע, אחד. איך אומרים, לקו, לקו הסיום. אני חייב שם אחד. אתה איש השנה שלי. תודה רבה, זה נכנע מאוד. עודד מנשה הוא איש השנה הנבחר לשנת 2020. תפשין. אבל עשו לי זה, התחילות שלי, לא יאשרו לי דבר כזה. תן לי מישהו ככה מהגדולים, לא מהקטנים. מהגדולים. וואו, על מי אני אחשוב? מי הגדולים? אני אתן לך אופציות. יש לך בני גנץ, יש לך יאיר לפיד, יש לך נפתלי בנט, יש לך ביבי נתניהו, יש לך רובי ריבלין, נשיא המדינה, יש לך פרויקטור רוני גמזו, יש לך יולי אדלשטיין, שר הבריאות, יש לך דרעי, שר הפנים, יש את מה? נפתלי בנט, שהיה פעם שר הביטחון. תן לי מישהו, נו. את שקד, שרת המשפטים לשעבר. דווקא פוליטיקאים, אתה אומר. דווקא מהתחום הזה. זה על היית חזק. אני לא כל כך... מהקצת ששמעת. בתחום הפוליטיקה. אני לא יכול לתת יותר מדי סופרלטיבים לאנשים ש... לא סופרלטיבים. אני חושב שתראה, בסופו של דבר, אנחנו בסך הכל חיים פה טוב במדינת ישראל, עם כל מה ש... אני מסכים לך. עם כל הקשיים, עם כל הדברים. אז אפשר גם לפרגן. אז בוא נפרגן לזה מישהו. בוא נפרגן גם לביבי. יאללה, ביבי נתניהו איש. קשה לו, אבל לא הכל הוא עושה כמו שצריך. יש הרבה דברים שהוא צריך להשתפר, אבל בכל זאת אנחנו נמצאים במקום בסך הכל סבבה במדינת ישראל. הביא שלום. הביא שלום. אז שמע, אני חושב דבר כזה, אני מנגן באוד, ואני שר גם בערבית. תיסע לאבו דאבי לשיר. אז יום אחד ניסע ונעשה הופעה בבורג' חליפה על השפיץ. אז ביבי נתניהו, זה האיש. ביבי נתניהו, שיחקת אותה. אתה אמרת. לא, אני מוריד את עצמי, רק ביבי נתניהו, ביבי נתניהו. אני לא נחשב, אני לא בתחרות. תודה רבה לך, יקירי. תודה, שנה טובה. שיחקת אותה. תודה רבה גם לאשתך, שמעודדת מאחור. אני אשים מסכה? טוב, אני אשים. יש פה חלישות הזה, הנה. מסכה. אתה נראה. נראה. לא. כמו סבא? כמו תוטפל? אני. אני? זה אני. תמתי. Je m'appelle Oded. Enchanté. Comment ça va? Ça va bien. Et quand Margisha? Ça va bien. Comme il faut. Comme il faut. Comme il faut. Extraordinaire. T'as dit, qui est l'homme de l'année pour vous? Bibi Netanyahu. Bibi Netanyahu, tu expliques pourquoi les gens veulent entendre? Pourquoi? Pourquoi Bibi? Pourquoi? Qui est l'homme? Où est l'homme? Qu'est-ce que c'est l'homme? Qu'est-ce que c'est l'homme? On est l'homme avec qui? כל האוכלוסיות. אבל אומרים, יש תיקים במשטר בזה, יש משפט, יש עכשיו את הקטע של הסגר, עוד פעם הסגר, יצא, חזר, בלגן, כועסים, בועטים, למה ביבי? הוא דואג על האוכלוסייה, על הבריאות. הוא דואג על האוכלוסייה? כן, ועל הבריאות. את סומכת עליו? כן. את אומרת שהוא איש שנה שלך לחלוטין. כן, כן. לא אף אחד, לא גנץ, לא יאיר לפיד, לא? כן, זהו. ביבי, נתניהו אקסטראורדינר. אקסטראורדינר. קום מילפו, כמו שצריך. טוב, תודה רבה לך, אמרת את זה מאוד יפה. אוקיי. מה את עושה בחיים? אני עובדת כאחות, אבל עכשיו לא...
אחות, אחות בבית חולים. כן. וגרה בירושלים. כן, ברמות. רמות. Alors les enfants, 3, 5, une, אחד. משפחה שלי בצרפת. משפחת. כן, כן. איפה בצרפת? פריז. פריז, alors. אז את פה בארץ, הם יבואו לבקר אותך בחגים? אבל הם לא יכולים לבוא. לא יכולים, זה קורונה. רוצים לבוא, לא יכולים. alors. זהו. את צודקת. Thank you very much. תודה רבה. Merci, merci beaucoup. אבא שלי, הוא היה הרב ראשי לירושלים. הרב משש. איך קוראים לו? שלום משש. איך? שלום משש. באמת? כן. אבא שלך? איך זכית? את יש לך זכות אבות. alors. כל הכבוד. כן. Bravo. Merci beaucoup. De rien. De rien. Enchanté. תודה רבה לך. כל טוב, תודה רבה. חבר'ה, עוד ביבי נכנס לרשימה. זה הולך וגודל, אבל אנחנו עוד נשאל ונבדוק ונראה, ויש גם את החברים מתל אביב שהצבענו להם, אז אנחנו לא יודעים מה התוצאה הסופית. אנחנו נמשיך לשאול, נעשה שקלול, ובסוף, ממש, שנשק לשנה החדשה, תשפ"א, נגיד לכם מי הוא איש השנה של ערוץ 20 במשאל העם של תשפ. תודה לכם בינתיים, קצת פרסמות ומיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו ערוץ 20 משאל עם, כאן במדרחוב בירושלים, היינו בתל אביב, היום בירושלים משאל עם, שואלים את עם ישראל, מי הוא איש השנה שלכם? באמת, לא רוצים סוקרים, לא דרך, אנחנו רוצים את זה ישירות, לדעת, לרשום, מה שנקרא, עם שני עדים, לבדוק במו עינינו את האמת האמיתית. אז אנחנו נדע את הכל ממש עוד מעט, כי זה הסוף של הסוף, אנחנו תכף נודיע על התוצאות הסופיות, נספר לכם בשקלול הסופי, מי הוא איש השנה, כאן בערוץ 20 משאל עם, שלום לך, יקירי, מה שלומך? יצחק. יצחק. מה אתה עושה בירושלים? אני לומד בירושלים, בישיבת פורת יוסף, בעיר העתיקה. מה אתה לומד? גמרא, הלכה, חומש. מה בגמרא? איזה מסכת? מסכת בכתובות. כתובות? אתה יכול לחתן אותנו? איך עושים? מה לומדים בכתובות? תן לי משהו לכתובה. מסכת כתובות. אם משהו, יש טעות אחת בכתובה, הכל לא שווה, אתה יודע. כתובה צריכה להיות לך פיקס. אם יש טעות בכתובה, זה לא טוב. כן. טוב, אתה עוד צריך ללמוד את זה, אני רואה, אתה עוד שואל שאלות. תגיד לי, יקירי, אתה יודע שהשנה נגמרת. ממש עוד עוד כמה יומיים. לא להאמין. אנחנו רוצים שאתה תגיד לנו מי הוא איש השנה שלך לתשפ. לגבי מה? איש השנה, זה יכול להיות לגבי ספורט, לגבי בידור. המנהיג, המנהיג שלך? בשבילי זה חכם שלום. אוקיי, תסביר. הרב חכם שלום. כשאנחנו לומדים ממנו את הכל, רואים ממנו דוגמה אישית בישיבה, כל מה שאנחנו לומדים ממנו, מהתפילות, מהלימוד שלו, מההבנה שלו בגמרא. יפה. ממש נהנים ממנו, כל יום לראות אותו בתפילת שחרית, זה מעין עולם הבא. קודם כל זכית, כבר אמרך זכית. אבל זה, הרבה אנשים בבית שרואים את זה, יגידו, טוב, אני לא מכיר את הרב חכם שלום, אתה מכיר, יש כאלה שלא יכיר. מהתמונות של ש"ס. יפה, אז לא כולם, אבל זה. אם יש לך איזה מישהו נוסף להגיד לי, שכולנו מכירים. חי. בטח חי. בינתיים אין מישהו מיש... אף אחד, כל הפוליטיקה שאתה מכיר, אנשים, כל המנהיגים, שר החוץ, שר הפנים, שר הבריאות, ראש הממשלה, שר הביטחון, מה שכן, אני מחזיק מאוד מביבי נתניהו. אז תגיד ביבי נתניהו, אנחנו לא כועסים עליך על זה. רק תסביר למה אתה אומר ביבי נתניהו. אדם חכם עם שכל מאוד חד. כן. כמה שמדברים עליו, כמה שומרים עליו, באמת, אני אוחז ממנו ממש, בן אדם... איש גדול מהחיים. סודרות כל העתיקים וכל הסיפור עם המשפט. סתם, הכל שקר. לא, באמת, ככה אני רואה את זה. הוא הכי מוביל, הוא הנכון, האיש הנכון בזמן הנכון שעושה דברים נכונים. כן, אין מישהו שיחליף אותו. אין לו מחליף. אין מחליף. אין מי שיחליף אותו, כזה בן אדם חכם, באמת. אף אחד לא יכול להחליף אותו? מזכיר לי הרבה אנשים גדולים. כמו? אנשים חכמים, סבא שלי חכם שלום, להבדיל, כאילו. אותו דבר, הוא בן אדם חכם, איש גדול מהחיים, באמת. אז אני יכול להגיד בנתניהו, לסגור את זה סופית? כן, בטח. אתה יודע, מי, זה חבר שלך? כן. Okay. אני יכול גם לשאול אותו, אתה יכול להזמין אותו לפה? בוא, יאללה. בוא, יקירי, בוא, יעקב, בוא. יעקב? יעקב. הלו, יעקב. אופה, יעקב, אתה שומר את פה את האולפן? אתה שומר את האולפן, ראית, שומר את האולפן. רגע, זה כיסא הזה עלה לי בו 1,000 שקל. טוב, מה שלומך, יעקב? בסדר, ברוך השם. מה אתה עושה, לומד גם כן בגמרא? כן. מה, מסכת כתובות? כן. אתה יודע, שאם הכתובה לא נכונה, לא טוב, אז צריך שהכתובה תהיה נקייה, לא, בלי טעויות. אחרי זה יש בעיות בנישואים. מה שלומך, יעקב? איפה אתה גר? אתה גר בירושלים, נכון? לא, אני גר בבני ברק. אז מה אתה עושה פה? אתה לומד פה. אתה נוסע עכשיו בבני ברק? לא. אתה נשאר פה לישון? את השלוש שנה אתה עושה פה בירושלים? כן. איפה תתפלל? בישיבה. איזה כיף לך. תגיד לי רגע, מי הוא איש השנה שלך של תשפ? יעקב ליצמן. אוקיי, זה שם טוב, היה שרה שבשיקול והבינוי לא מזמן, התפטר לפני כמה שעות. תגיד לי, למה דווקא הרב ליצמן?
כי הוא נלחם תמיד על כל מה שצריך להילחם, נלפרש בגלל הרכבות בשבת, בגלל ה... הוא לא רואה בעיניים, מה שצריך, הוא שומר על... מה שצריך לעשות, שומר על המסורת. איש תורה. לא כמו כולם שהם מתקפלים. הבנתי. הוא חזק. אז ליצמן מבחינתך הוא איש השנה. איש השנה. למרות שהוא התפטר לפני כמה ימים. התפטר גם בשביל דבר. גם בשביל זה אתה אומר, גם בזה אתה אומר השנה. שמע, זה יפה, כי את השם הזה עוד לא היה לנו עד היום, אתה יודע, לא שמענו. אמרו הרבה שמות, אבל את הרב ליצמן שמעתי פעם ראשונה. הוא היה גם שר בריאות טוב לדעתך, הוא עובד יפה? כן, מצוין. רציני? כן. יש עליו איזה אשמה שהוא עכשיו נכנס לזה, זה שהוא הולך, יש לו איזה תיק במשטרה, או יש לו איזה משפט? זה בסדר, תמיד מעלילים, בסדר. לא מתרגש מזה. אתה לא מתרגש מזה. אתה אומר שהוא איש ישר. הוא נלחם על כל האמת, על כל התורה. יפה. אתה בעד התורה. יפה. יקירי, אני מעריך אותך מאוד. אתה שמע, זה אני רושם, ליצמן, לא היה לנו הרבה. ושיהיה לך ראש שנה טוב, מה שקרה. יעקב, מלך... אה, זה דוד או יעקב? טוב, שב, יעקב. מה שלומך, יעקב? בסדר. מה אתה עושה בירושלים היום, יעקב? מה אתה עושה בירושלים? מטייל כל יום. מטייל? איפה אתה עובד, יעקב? אני בפנסיה. אה, גם אני עוד אצא. עוד 10-15 שנה אני בפנסיה, בול. תשמע רגע, יעקב, מה אתה אומר על איש השנה של תשפ"א? מי זה איש השנה עבורך שסוגר את השנה הזאת, כי אנחנו עכשיו נפרדים משנת תשפ"א? מי הוא איש השנה שלך? השנה? מישהו כזה. אין לך מישהו איש השנה? היינו עם בנט, היינו עם גנץ, היינו עם יאיר לפיד, היינו עם אשכנזי, היינו עם ביבי נתניהו, יעל שקד, רובי ריבלין, הפרויקטור. לפיד. לפיד, תסביר למה. זה פעם ראשונה שאומרים לפיד, אז תגיד למה. למה? הוא יותר דינמי, הוא יותר מראה נכונות להנהיג. רצינות. כן, רצינות. יושרה. יש לו קריזמה כזה. קריזמה. הוא לא כמו האחרים. אז אתה אומר שהוא, יאיר לפיד, השנה יראה משהו מיוחד. הוא יראה והוא יהיה גם ראש הממשלה. הוא יהיה ראש הממשלה, אתה אומר? הוא יהיה. באיזה שנה? עוד שנה, שנתיים. שנה, שנתיים הוא ראש הממשלה, אתה אומר? הוא יהיה. פה בארץ, בישראל? הוא יהיה בישראל. הוא יהיה בישראל עוד שנה, עוד שנה, שנתיים? בישראל יהיה ראש ממשלה, יאיר לפיד. מה אתה אומר? כן. ככה אני רואה את זה באנשים ממש שהצביעו לו במיסטיק, אני לא יודע, ככה אני מרגיש. אתה מרגיש את זה פנימית? אני מרגיש פנימי שהוא יהיה יום אחד, כי יש לו מאוד רצון להיות. מה יש לו? אפילו שהוא קצת שמאל, הוא יהיה. יש לו רצון. רצון. יש לו רצון. הוא מסביע לכל חי רצון. כן. אתה יודע, זה אנחנו מבקשים כל יום שהקדוש ברוך הוא נותן לנו רצון. הוא מסביע, לא יש רצון. רצון זה כלי. אז אתה אומר שיאיר לפיד זה האיש שלך? מה? יאיר לפיד זה האיש שלך. הוא... ראש האופוזיציה. אני בחרתי בנתניהו, אבל אז נתניהו האיש שלך. נתניהו... יחזב. אני מסתכל מה יהיה איתו. מה יהיה? מה הוא ו... אבל הוא, הרבה לא רוצים אותו, חצי עם לא רוצה אני לא אכפת לי מה הם, מה אתה רוצה, לא מה הם מה רוצים. מה אני רוצה? אני רוצה אולי שינוי, שיהיה שינוי. שינוי. אבל השינוי זה יאיר לפיד. יאיר לפיד. טוב, אנחנו חושבים יאיר לפיד, חבר'ה, זכותו להגיד את זה. תגיד לי, יש לנו עוד מישהו שרוצה להגיד עוד משהו? כי אנחנו רוצים שקלול, כי דיברנו כבר על זה הרבה זמן, אנחנו רוצים... רק שלא מפריע לכם... שמה? שאמרתי יאיר לפיד. לחס ושלום, אנחנו שמחנו שאמרת את זה. לא, אולי אתם בעד מישהו אחר. לא, אנחנו מקבלים, אתה אמרת משהו, אנחנו רוצים את האמת שלך. ואם יאיר לפיד זה האמת שלך, אנחנו שמחים בכך. ואנחנו שמחים ואנחנו רושמים יאיר לפיד בגאון. אוקיי. בגאון. אתם רוצים גם להגיד משהו מישר לכם? יהודה, בוא, יהודה. תודה רבה לך, יקירי, כל הכבוד, אני מודה לך מעומק הלב. יעקב, אתה, יאיר לפיד שלך נהדר. מה שלוחה, יקירי, מה שלוחה, יעקב? ברוך השם, ברוך השם. אתה לא יעקב, אתה יהודה. יהודה. אתה יהודי משבט יהודה. מה שלוחה? ברוך השם, מעולה. אתה פה בירושלים עכשיו, אתה רוצה, אתה ככה, מה, אתה בקניות, אתה בשופינג, מה אתה עושה פה היום? לא, אני פה כל היום. כל היום פה. הסקייטבורד. אתה תגיד לי, יש לך איש שנה לתשפ"א? מי האיש הכי גדול השנה שלדעתך היה the best? גדי ויצ'רסקי, מה? מי זה? מי איש השנה שלי? טוב, תגיד אתה, שאתה שואל אותו, מי לדעתך איש השנה? כל המנהיגים, מי הכי התחברת? רבנו, אני יודע. טוב, רבנו זה לא, אתה יודע, כולנו רבנו, אבל בוא תן לי מישהו ככה שאפשר להצביע בשבילו. ביבי. ביבי, אוקיי, ביבי אני מכיר. למה ביבי? אבל תנמק, תסביר למה ביבי. למה ביבי? כי הוא שומר עלינו, על החיילים, אני יודע. שומר על החיילים? לא. לא, בסדר, זה חשוב. לחיילים כאילו... הוא הכי טוב מכל הפוליטיקאים, אתה אומר? אה? הוא הכי טוב מכל המנהיגים שהיה פה? כן, מה, הוא שומר עליך בזכותו. שומר עלינו.
אז בגלל שהוא שומר עלינו, אז ביבי נתניהו. הוא עובד בשבילנו, כאילו. בטח, עובד בשבילנו. בשביל מי הוא יעבוד? בשביל אשתו, בשביל שרה? עובד בשביל שם, עובד בשבילנו. אז אתה אומר, ביבי נתניהו, זה האיש שלך, ראש השנה. יפה, אז רשמנו גם את ביבי. יש לנו כבר עוד ביבי אחד. הרבה אמרו ביבי, אני חייב להגיד לך, אבל לא יודע אם הוא יזכה, אבל הרבה אמרו ביבי, אתה לא היחידי. יהודה, קורא בא לך. אתה הולך לרבנו? אתה הולך עכשיו לאומן? אתה נוסע לאומן? לא הייתי באומן כבר, בסוכות הייתי. אתה מסודר, זהו, מספיק. אם היית, אז היית. אני גם הייתי לפני 20 שנה, זה מספיק. תודה רבה לכם, רבותיי. אנחנו עכשיו לוקחים אתכם למעברון קצר, ובסופו אנחנו נודיע לכם כאן באופן רשמי, מלא, אמיתי, אחרי כל השקלולים, מי הוא האיש הנבחר? מי הוא איש השנה במשאל העם של ערוץ 20? כאן בתשפ, שסוגר את השנה, מי הוא האיש שאתם בחרתם כאיש השנה לתשפ? שאלנו את זה, שמענו את זה, מו, הקול שלכם. לא הלכנו לסוקרים, לא למתווכים, לא לפרשנים. שמענו אחד-אחד, כל אחד ואחד, חשמנו, עשינו שקלול, ומיד מגיעות התוצאות. מיד. אתם איתנו, משאל עם, כאן במדרחוב ירושלים, אנחנו אחרי כמה ימי שידור שבו שאלנו, גם בתל אביב וגם בעיר הגדולה ירושלים, עיר הבירה, שאלנו את כולם מי הוא איש השנה שלכם לתשפ, וקיבלנו כל מיני שמות. באמת, שמעתי את ליצמן, שמעתי את השר ליצמן לשעבר, שמענו את הפרויקטור, שמענו את נשיא המדינה שרוצים לתת לו קול, שמענו כל מיני רבנים, שמענו כל מיני אנשי ספורט, גם בתרבות, גם בציור. שמענו כמובן הרבה פוליטיקאים והרבה מנהיגים. שמענו עם הכל, ראינו, שמענו הכל, אבל יש שם אחד שחזר, למרות הכל, ואף על פי כן יותר מכולם. ואותו אנחנו עכשיו רוצים להכריז כאיש השנה שאתם בחרתם כאן בערוץ 20 על פי משאל עם. אז מכל השמות שאמרו, ואמרו הרבה, והצביעו ונתנו קול כמעט לכולם, אבל בפער בכלל ללא תחרות, בפער גדול, במקום הראשון, מובהק, האיש שלכם, איש השנה של תשפ, של משאל עם ערוץ 20, הוא לפי מה שאמרתם. ואמרתם את זה בבירור וללא שום ספק, שאיש השנה הוא ראש הממשלה ביבי נתניהו. הוא איש השנה כאן במשאל עם תשפ, תיקים, עניינים, סקרים, קורונה, לא משנה, האיש שנאמר הכי הרבה פעמים כאן, בשאלה מי הוא איש השנה, האיש והשם שנאמר הוא ביבי נתניהו, הוא ראש ממשלת ישראל, ולכן הוא הזוכה, הוא איש השנה של תשפ, לפי הסקר, לפי משאל עם של ערוץ 20, כאן, ירושלים, תל אביב וכל מקום. תודה רבה שהייתם איתנו, אנחנו סוגרים את השנה, שנה הבאה שאלות חדשות, דברים חדשים, משאלים חדשים, משאל עם, ערוץ 20 ממשיכים, כמו תמיד, גם בתשפ א', יהיו עמנו תמיד, 18:00, שנה טובה ומתוקה לכם, להתראות.